מיכאל? כן, יונתן? מה אתה עושה פה? היי, רגע אחד, זה... מה? היי, זה לא פודקאסט הזה שהיינו עושים? או כן, יונתן. מה קרה? לא עשינו אותו מלא מלא זמן. אנחנו עדיין טובים רבי לתורים, אבל אחרי כל השנים האלה... שנים, עברו שנים. עברו שנה לפחות. חבר'ה, אנחנו חזרנו. אני יונתן מירן. We're back. בדיוק. ואני מיכאל בל. ומיכאל בל. וזה הפודקאסט, כמה גרוע זה יכול להיות. הפודקאסט שבו כל שבוע אנחנו רואים סרט גרוע שלא ראינו. מדברים עליו. בדוקים הוא גרוע באמת או לא. כמה הוא גרוע. ומדברים עליו שוב. ממשיכים לדבר על זה. כן. ואז מסיימים. היה לי שנה שלמה לעבוד על אינטרו כמו שצריך לזה, ולא עשיתי את זה. ולא עשינו אותו, וטוב שכך. אני רוצה לתקן אותך, זה לא כמה גרוע זה יכול להיות, זה כמה גרוע זה יכול להיות. שתיים. אלקטריק בוגלו. עונה שנייה. הסיבה היחידה שזו עונה שנייה זה בגלל שלא הספקנו לעשות שום דבר הרבה זמן. כן, לא עשינו. פשוט החלטנו שזה הפסקת עונה. אנחנו עוזבים את העולם הזה לשנה, מיכאל. זה פחות משנה. את הפודקאסט, כי אנחנו עדיין היינו חלק פעיל בעולם. אני לפחות, אני לא יודע אם אתה היית. אני הייתי חלק פעיל גם בעולם, אבל גם בעולמות אחרים. אוקיי, מולה. מה קרה בזמן שלא היינו? דונלד טראמפ הוא נשיא עכשיו? אנחנו עוזבים אתכם, אם הפודקאסט נמשך זה לא היה קורה. אני מספק שזה לא היה משפיע על זה. לא, אוקיי, ברמה העקרונית, אני חושב שכל הדברים הרעים שקורו בעולם זה... בגלל שלא עשינו את הפודקאסט, אשמתנו, אנחנו מסתערים את דונלד טראמפ, שמחתם עלינו, ברקסיט, לאלנד, אנחנו מסתערים. למה אני יורד על זה? לא ראיתי את זה. זה נראה רע. לא, זה לא נראה טוב. אוקיי, אנחנו לא... אוקיי, פרק ראשון, אנחנו מדברים על לאלנד. כן. כמה גרוע זה... לא, זה לא. אולי זה מה שנעשה פרק הבא. בוא. אולי. לא נראה לי. עכשיו, בזמן שעבר, יצאו הרבה סרטים מאז שאפשר לעשות את הפודקאסט. הרבה סרטים יצאו. כן, חלקם טובים. כמה הם טובים, כמה הם גרועים. וסרט אחד, סרט אחד... שיצא בזמן שלא היינו, עומד מתחת לכל השאר. יצאו מצליבי. משהו כאילו שאני אמרתי שאנחנו חייבים לחזור, ואנחנו חייבים לדבר עליו. Descended 2? לא! גדמי! גדמי! אני מדבר... זה מה שרציתי אבל. כן, אנחנו רוצים גם על זה. על Nine Lives. הידוע בכינויו, הסרט שבו קווין ספייסי הופך להיות חתול. הופך לחתול? כן. איך? איך? על ידי קסם שכריסטופר ווקן עושה, כמובן. גם כריסטופר ווקן שם. כמובן. וכאילו, אם זה לא מספיק, אם זה לא מספיק בשבילכם, מה עם העובדה שהבמאי של זה זה פאקינג ברי סוננפלד? סלש, בהפקה של זה רשום, לוק בסון. לוק בסון, החברה של לוק בסון הפיקה את זה. לא, זה החברה שלו הפיקה את זה. כן, אבל זה פשוט רשום שם. כן, החברה שלו מפיקה כאילו את טייקן ואת זה. זה מה שחברה שלו עושה. וזה סרטים של לוק בסון. כן, זהו. עכשיו, הנה קצת... הסרטים של לוק בסון הם משמעותיים. הנה קצת, קצת ממה שברי סוננפלד עשה. הוא היה צלם בסרטים, הוא היה אחראי לסינמטוגרפי בסרטים כמו רייזין אריזונה, ביג, ונהרי מצלי, מיזרי, גט שורטי, כאילו מלא מלא סרטים של האחים כהן בקיצור. הוא היה במאי של מן אין בלק. פו. מן בלק 2, ו... אוקיי, חוץ מזה, הרבה סרטים גרועים, אבל... כאילו, הוא עושה כמו גרועים, הוא במאי טוב, אוקיי? הוא עשה את מן בלק. הוא יודע מה הוא עושה, הוא צלם טוב, והוא עשה את וייד וייד וויסט, שזה אולי פחות טוב, אבל עדיין. נתן משהו. אבל זה פשוט מוזר, שהוא הגיע לשלב הזה בקריירה שלו, שהוא עושה סרט חתולים מדברים, עם קווין ספייסי. אבל לא, זהו, גם... קווין ספייסי, קריסטופר ווקן. טוב, קריסטופר ווקן זה לא מפתיע אותי. קריסטופר ווקן עשה יותר סרטים גרועים מסרטים טובים. אני מת עליו, והוא עשה הרבה סרטים גרועים. מסכורת, זה ממש כסף. אנחנו... אני חושב... לא למה הם עשו את זה, זה כמה גרוע זה יכול להיות. כן, זה כמה גרוע זה יצא בסוף. כן. אנחנו מסתכלים רק על התוצר הסופי. ולא מעוניינים בכלל באנשים שמאחוריו. כן, אז אנחנו ראינו עכשיו את הטריילר סרט כהכנה לזה. מה עוד ברור מה הולך לקרות? זה סיפור קלאסי על אבא שעובד יותר מדי קשה, אין לו זמן למשפחה שלו. יש לו כסף, הוא עשיר בטור. אין לו זמן, כן, יש לו כסף שעובד כזה, אין לו זמן למשפחה שלו, הוא משקיע בהם זמן. המשפחה שלו, שתי הבנות שלו, לא, זכרה, זה בת אחת ואשתו. כן. הסבלתי!
כי יצירה ממנו ב-30 שנה, אבל קצת מבלבל. אבל ככה זה עם השירים. כן. גולד דיגרית אחת, ג'ניפר גארנר. חבר'ה, חזרנו, זה הסרט שאנחנו עושים, 9 נשמות, קווין ספייסי, עסוק מדי בשביל משפחה שלו, מועבר לתוך הטול וצריך להתחבר למשפחה שלו בתור זה. זה השילוב שתמיד רציתם בין גארפילד ל... לא יודע. גארפילד. בין גארפילד לכל סרטי המשפחה משנות ה-90. זה השילוב. ואני הייתי מופתע מזה שבטריילר כבר היו שני פרודקט פלייסמנט ל-LG. זה היה מרשים. הם אפילו לא חיכו לסרט עם זה. אין סיבה. אין סיבה גם לראות הסרט, בואו נראה אותו. כן, בואו פשוט נלך לקנות טלפון של LG. עכשיו, ברגע זה. לא, אנחנו הולכים לראות את Nine Lives. וכן, זה הפתיחה של עונה החדשה שלנו. הולך להיות הרבה דברים כיפים בעונה החדשה הזאת. יש כמה פרקים שבקדנו מראש, והולכים לשחרר אליכם בשבועות הקרובים. ביניהם פרק הדרגון בול אבולושן. זה הולך להיות מלא זמן, אתם הולכים לקבל אותו בקרוב. הוא היה טוב, הוא היה טוב. הוא כן. ואנחנו הולכים לעשות הרבה פרקים חדשים. אנחנו הולכים, סוף סוף הולך להיות אורחים בפודקאסט הזה, אני מבטיח לכם. שאתם הולכים לשמוע עוד קולות חוץ מהקולות שלי ושל מיכל בפודקאסט הזה, השעונה הזאת. הולכים להיות לנו אורחים, אני מפתיע לכם. אנחנו הולכים לדבר על הרבה סרטים גרועים. ואני גם מקבל את זה. וכן, זהו, זה הפרק. אז יאללה, בואו נעשה את זה. בואו ננהב את זה. בואו נראה כמה גרוע זה יכול להיות. כגעתי איזה מיכל, משק אותי. לא. You look familiar. I'm Tom Brand. I own Firebrand. Yes, I use newspaper in the poopy boxes and I see your face all the time. He's about to change everything. What are you doing in there? Wait a minute. I'm a cat! This is why we're calling this a board meeting. מיהו. זה ציטוט מהסרט. בלי המיהו, המיהו מגיע אחר כך. המיהו גם ציטוט מהסרט. כן, זה מגיע אחר כך. זה לא באותו סצנה בדיוק. כן. אוקיי, איזה כיף לחזור, מיכאל, אה? איזה כיף. אני חושב שנבטל את התוכנית. בוא נבטל את התוכנית. זה נורא. כן, זה סרט מוזר. אני כבר אגיד את זה, הבעיה העיקרית, זו הבעיה העיקרית שלו, ומה שמפריע לי בסרט זה, זה שהוא סרט חתולים מטומדם. כן. סרט משפחה, אבא לומד להיות יותר טוב. ראינו הרבה דברים כאלה. זה שהפך לחתול. כן, זה סרט כזה, עשו את זה מלא בשנות ה-90. זה קרה לי. כן, זה קרה לך, נכון. עם הילדים שלך. כן. כן, אני זוכר. חתולים. חתולים שלך. כן. אתה בעצם חתול, אתה חתול בן אדם. כדי ללמוד. זה מסביר כל כך הרבה דברים. אבל לא עשיתי זה, אני נתקעתי בתור בן אדם. לא משנה, הלאה. אוקיי, מה שרציתי לומר זה שהסרט הזה הוא משום מה מנסה להיות טוב יותר ממשהו. כאילו, יש איזה כיוון כזה, אוקיי, בריסון פד, קווין ספייסי, בוא נעשה לעשות סרט טוב. אבל הם לא יכולים. כי הם עושים סרט חתולים את מותם. כן. אוקיי, הבנתי. הם כאילו מנסים כאילו, אנחנו לא נעשה כאילו את כל הקלישות, אנחנו לא נעשה כאילו, לא יודע, אנחנו לא נעשה יותר מדי בדיחות קאקי, אנחנו לא נעשה יותר מדי נאט שוט של החתול, אני לא יודע, זה... היה, בכלל? זה גם משהו קבוע? אני טיפי, אני לא מאמין שיקח שעה ושלוש דקות לסרט הזה לחתול לתקוף את הביצים של מישהו. אפילו את, לא ממש תקף את הביצים שלו, תקף רק את האזור הזה. אבל גם ציפיתי שזה יקרה כל הסרט, וזה כזה, וכזה זום מן הפרצוף של איזה שהוא, וזה כזה, נכון, קווין ספייסי. זה התחלה טובה. גם זה מזכיר לי, שילוב סרטוני אינטרנט בסרט. זה קרה כבר כמה פעמים. ג'יימן הוליכם, זה בעיקר. גם, אבל גם פרד המובי. כן, כמובן. אבל שם, זה יותר סיבה. כן, נכון. זה לא סימן טוב, אף פעם. לא, זה סימן. אבל ככה הם מתחילים את הסרט. ככה הם מתחילים אותו. כן, כן. ובמהלך הסרט אנחנו גם חוזרים למוטיב הזה של אנשים רואים סרטוני חתולים בקטיוב. בקטיוב.
גרסה שלהם ליוטיוב. כן. יוטיוב, בלי כל הדברים המעניינים. רק חתולים. רק חתולים, כל הזמן. Just as popular, but has nothing on it except cats. נכון. הלאה. אז קווין ספייסי הוא מספק הקריינות על הקטע הזה. כן, והוא אומר, בגדול חתולים זה איכס. כן. כאילו זה... הוא צודק, הוא לא טועה. הוא אומר את זה בהרבה מילים. הוא לא טועה. חתולים... אולי וואסר זה לא בשבילנו, אתה אלרגי לחתולים, אני פשוט לא אוהב אותם כל כך, וואסר זה לא בשבילנו. יכול להיות, אבל אנחנו אלה שיש להם פודקאסט. נכון, על נכון. כמה סרט גרוע הוא גרוע באמת. זה נכון, אנחנו סמכות. אז כן, אז חתולים. קווין ספייסי. לי יש, אוקיי, שנייה, אני, אני רוצה ששנינו צריכים להתחיל ולהגיד משהו נורא חשוב על הסרט הזה. היה לו חמש כותבים. כן. חמש כותבים. כמה כותבים? חמש. אף אחד ממין ערך בויקיפדיה, זה מה שאני יכול להגיד לך עליהם. ואולי בצדק. כן. יאללה, אני הולך לבדוק, אני תמיד הולך לבדוק מה הכותבים של הסרט עשו. אז אני הולך לעשות את זה, אתה תמשיך לדבר. אני בינתיים מדבר, אני פשוט אעשה ציטוט מהסרט, ואז אני אגיד, יש לסרט הזה חמש כותבים. כן, יש כמה שורות ש... מישהו אומר לקווין ספייסי, you're winning, yours is bigger. ואז קווין ספייסי עונה לו, זה יכול להיות הסלוגן החדש של החברה. זה בקשר לבניין, הם בונים בניין גדול. כן, הם בונים בניין מאוד גדול. ויש לסרט הזה? חמש כותבים. כמה כותבים יש לו? חמש. אולי חמישה? כותב אחד, חמישה כותבים, צודק. עד עכשיו עשית את זה לא נכון, מעכשיו נעשה את זה נכון. כבר אמרתי, this is why we're calling this a board meeting. זה פשוט התחלה של סצנה, זה פשוט קאט לשורה הזאת, ואז הוא מסיים את הבורד מיטינג. כי אחד מהכותבים האלה כתב איזשהו סרט דרמה בשם The Music Never Stopped, שנראה כמו סרט דרמה מאוד מאוד רציני על אב ובן, כמו הסרט הזה, כמו סרט מאוד דרמה רציני על אב ובן, שמשתף פה ג'יי קיי סימנס. אוקיי. Always nice. אבל הסרט קוראים Whiplash, סליחה, אמרתי סתם. בורד מיטינג, לא, ברינסטור מיטינג, שהוא עושה עם אנשים על איזה מתנה לקנות לבת שלו ליום הולדת, מישהו מציע what about a pony, והסרט כאילו עושה על זה קאט, כאילו זה היה הבדיחה. ולסרט הזה היו חמישה כותבים. כמה? חמישה מהם. חמישה כותבים לבחור שמוכר את החתולים, המאג'יק קאט סלר גאי. מי משחק אותו? שמשוחק על ידי, האם זה זוכה אוסקר כריסטופר ווקן? אני חייב להגיד שכן. האם זה סצנה מרתקת בין זוכה אוסקר כריסטופר ווקן לזוכה אוסקר פעמיים קווין ספייסי? מאז שאל פצ'ינו ורובו דה נירו נפגשו בהיט, זו היה סצנה כזאת מדהימה כמו הסצנה בחנות חתולים של קווין ספייסי וכריסטופר ווקן. כן. אבל קוראים לו פרקינס. עם שני ארבי שזה פרקינס. ולקווין ספייסי קוראים תום ברנד, כדי שלמפעל שלו, לחברה קוראים פייר ברנד, כדי שיהיה כתוב ברנד בשם של החברה. מה החברה שלו עושה, מיכר? דרך אגב, אני מצטער שאני שואל את זה. Airplanes and fire and stuff. הם עושים פייר? יש להם בעלות הזה, הם המציאו את האש? כן, מאז האדם הקדמון, הם המציאו את האש. אני אגיד לכם מה החברה שלו עושה. אני אגיד לכם מה החברה שלו עושה. החברה שלו עושה דבר עיקרי אחד. היא בונה בניין ממש גבוה. בשביל עצמה. כן. זו כאילו, היא בונה בניין מאוד גדול שבה המשרדים שלה היו. כן. וזה בעצם העלילה, זה העלילה המרכזית, זה לא, אוקיי? לא, זה העלילה המרכזית בהתחלה. בהתחלה. קווין ספייסי, בתור תום ברנד, אובססיבי לגבי זה שהמגדל שלו יהיה המגדל הכי גדול, ויש הרבה מאוד דיבורים על כמה גדול יותר מזה, כמה גדול יותר מזה. ואז אפילו אחרי שספוילר אלרט, הוא נכנס לגוף של חתול, אנשים עדיין מדברים על הבניין, כמה הבניין יהיה גדול, או שיקגו, הם נצחים אותו, הם עושים פה עוד קומות, אבל שאומרות, יש לנו את זה, זה אנטנה, מי אכפת? זה היה לי, מה החברה הזאת עושה? הם אומרים על זה משהו בשלב מסוים, אבל כאן הברש איתו ממשיכים הלאה. לפני שנגיע לעלילה של הסרט הזה, אני רוצה לציין... שנייה. יש לי עוד ציטוטים. אחרי שהוא הופך לחתול, הוא מנסה למצוא משהו, או לכתוב להם משהו, והוא לא מצליח להשתמש במחשב שלו. בגלל, והוא מצטט, ironically, I could really use a mouse right now. כי חתולים לא אוהבים עכברים בדרך כלל, והוא מתכוון לעכבר מחשב. כן.
שזה זה הרגע שבו... זה בדיחה של אחד מתוך חמישה כותבים. היה לי ברור. שהם כולם הסכימו. כן. שהיא מספיק טובה כדי להיכנס לסרט. זה הרגע שבו אני הייתי משוכנע שהם לקחו פשוט תסריט של גרפילד 3 ועשו קצת שינויים. ביל מרי לא בעניין, האם יכולים למצוא מישהו אחר? או, מה אם זוכה אוסקר קווין ספייסי? או, כן. כמה פעמים זוכה באוסקר? פעמיים. סבבה, הוא יעשה את זה. He'll do it, he'll do it. מאוס. Fuck it. מאוס לא הקומיקס על היטלר? לא, אני חושב שזה מה שהוא התכוון. אוקיי, חבר. זה מה שיכול לקומיקס על השואה עכשיו, זה עוזר לי. כן. זה גורם לי להרגיש יותר טוב עם עצמי. נכון. בשלב מסוים הוא רואה את אשתו לשעבר, ואומר, I thought you died from a Botox overdose. אתה פשוט הולך להגיד את כל הסרט? כן. חמישה כותבים. חמישה כותבים. זה אחד הבדיחות היותר מוצלחות שלהם. לא, פאק, עכשיו אני טועה. הבדיחה היחידה שקצת, באמת קצת הצחיקה אותי, זה בשלב מסוים הוא קורע לחלוטין את כל הדפי זהב של, של כן. המשפחה. ו... ילדה החמודה שלו. לא, האישה צועקת, ילדה! לא, לא ילדה, כן. ילדה! החתול שלך קרא את, את הדפי לא, זהב, אז היא צועקת. מה זה דפי זהב? כי כן. זה לא רלוונטי יותר. אבל זה היה בטיימינג טוב, זה היה, כן. זה היה בשעשע. זה, כן. זה היה הכותב האחד שהיה כאילו קצת מוסלח. כן, קצת. אני אדבר לזה גם... ההתחלה של הסרט, קודם כל אני חייב להגיד את זה. הציטוט אחד אחרון. הציטוט האחרון שלי זה זה ש... די, יכול להיות פשוט... היא מתעוררת, לא, אני רוצה את כל הציטוטים בבת אחת. בשלב מסוים, האישה מתעוררת והוא בתור חתול, שוכב על השיער שלה, הלך לישון על השיער שלה, והיא מתעוררת ואומרת, are you trying to be my hairdresser? וזה בדיחה. כן, לא, האמת היא, להגנתם, זה הייתה השורה החלופית, השורה המקורית הייתה, או מי גאה, זיינתי חדול אתמול? או, אני שיגורה כנראה. אבל זה היה יותר מצחיק. כן, לא, אבל משום מה לא נתנו להגיד את זה בסרט, זה היה מוזר. זה היה מעלה להם את הרייטינג. את הרייטינג קצת. אוקיי, אז הסרט מתחיל עם סרטוני חתולים האלה, ואז אנחנו, כאילו בסביבי זה כזה, חתולים אתם מתאמים, אוקיי? הם לא בני אדם, בני אדם, בני אדם, חתולים הם לא בני אדם. אוקיי, אני מציג, הבדיחה הראשונה בערך של הסרט הזה, ההצגה שלנו לחוש הומור, שהדבר הראשון שאנחנו רואים אחרי סרטוני חתולים שהם לקחו מהאינטרנט, זה אישה עם חתול שלובש איזשהו סוודר, והיא אומרת, אני אוהב את החתול הזה, קניתי אותו אחרי התאונה, הוא מזכיר לי את הבן שלי שמת בתאונה. אני חושבת איזה מצחיק זה! לא, שנייה, והיא ממשיכה ואומרת, אני חושבת שהבן שלי... חי בתוך החתול הזה. אבל איזה, זו עוד התחילה של סרט, כאילו, הבן של המת, איזה מצחיק. הוא הפך לחתול. הוא יכול להיות שהוא הפך לחתול, כמו שאנחנו לומדים אחר כך. כן, אחר כך אנחנו נגלה שזה באמת אפשרי בעולם של הסרט הזה, שהבן פשוט הפך לחתול. זה קורה, לפעמים. זה קורה, לפעמים. אם אתה קווין ספייסי. אז אוקיי, התחילה של הסרט... או הבד גאי, אבל זה אחר כך. נכון. ההתחלה של סר קווין ספייסי הוא, כמו שאמרנו, בעלים של חברה, פיירברנד, יש לו אישה, ג'ניפר גרנר, יש לו בת, והוא לא מדבר איתם יותר מדי, הוא מאוד מאוד עסוק בעבודה שלו, יש לו גם בן שעובד איתו, והוא מאוד מאוד קווין ספייסי כזה, הוא מעליב את כולם, יורד לכולם, ואני שמתי לב שמאוד מאוד קשה להבדיל בין קווין ספייסי מנסה, לבין קווין ספייסי לא מנסה. כי אני לא חושב שחקן רע, אבל אני אומר שקווין ספייסי ברגיל, בהרבה מאוד תפקידים שלו, לא בכולם, בסרטים כמו הסרט הזה, הדמות שלו היא, לא אכפת לי חבר'ה, אני קווין ספייסי, לא ממש אכפת לי, אוקיי? אז קשה להבין אם לדמות לא אכפת, או לקווין ספייסי. או אם לשחקן לא אכפת. למזלנו, ברגע שבו הוא הופך להיות חתול, אז ברור שלקווין ספייסי לא אכפת בכלל. הוא יושב, הוא כזה מחכה לקפה שלו, אוקיי, אני אקיד לכם כמה שורות לסרט שלכם. אני חתול, מיאו, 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 פאק איט, פאק איט. כמה שורות ראשונות שלו בתור חתול, זה... הוא מגלה שהוא... השורה הראשונה שלו זה, סיריוסי. כן, זה מה שדיברתי עליו. הוא פשוט אומר... אני חושב שזה גם היה, את זה, זה הם הקליטו לפני שהסרט צולם, והם התקשו עליו להסביר לו את הסרט, הקליטו את השיחה, והוא היה כזה, סיריוסי. ואז, כאילו, השורה הבאה זה $4 million. Alright, fuck it. כאילו, ככה הוא מגיב לזה שהוא מגלה שהוא חתול. הפעם הראשון מגלה שהוא חתול, הוא רואה את הגופה, את הגופה, אוקיי, אוקיי, אז אנחנו צריכים להסביר, אבל בכל מקרה, מה שקורה לדמות של קווין ספייסי בסרט הזה, זה שהוא נמצא באיזה תאונה, ואז הגוף שהוא נמצא בתרדמת, והנשמה והמוח שלו נמצאים בתוך החתול. אז הוא רואה את הגוף שלו שכוב על הלונקה, בלי סימני חיים, הוא מסתכל, רואה שבמקום יד יש לו רגל של חתול, והתגובה שלו לזה זה
Seriously? ואפילו אבל שיש רגעים שבהם הדליברי של קווין ספייסי יותר כאילו אנימה, יותר מוגזם כאילו כזה, אני חדור! Oh my god, תצילו אותי, אני חדור! מריה, אני חדור! זה מוזר, הוא עושה את המבטא הזה. הוא לא. אבל החתול עצמו... עושה בדיוק את המבטא של לאם סריפיק. כן, זה מדהים. מג'ון ויק. ספוילרים. אז בכל מקרה, אפילו אז, הוא עדיין בתוך חתול, וזה לא חתול שמדבר או משהו כזה, זה לא חתול ש... זה פשוט חתול משעמם. וכאילו, אז הוא כאילו עושה כזה, אני חתול, וחתול כזה, מרים כף רגל. כי הוא חתול, הם... באיטיות, ומוריד אותה. והוא כזה, אני חתול, צייר אותי, ומרים כף רגל, מוריד אותה. זה הכל. כי הם... אני חושב שזה פשוט... הם לא מצאו דרך לגרום זה to be animated well. אבל אנחנו קופצים, קופצים את העלילה, יש הרבה דברים חשובים שקורים לפני זה. אני אעשה פלוט פוינטס, קודם כל. לבת שלו יש לי מולדת, הוא שכח מזה עד יום לפני, אשתו מזכירה לו יום לפני, הוא אומר, מה אני אקנה לה? היא שואלת את הבת שלו, היא אומרת, חתול. חתול. אני לא רוצה שיהיה. מה תקנה לה פוני? כן. ובסוף מחיד לקנות את החתול. איך הוא מגיע לחנות החתולים המחושפת של קריסטופר ווקן? הוא... נכנס למכונית, מתחיל לנהוג, שם את ה-Waze או משהו. כן. את הגרסה המומצאת, זה Waze שעשר את זה. שזה, אגב, לעומת זאת, הגרסת Waze מומצאת, אבל הטלפון הוא LG ממודל שאני... אני יכול למצוא, אני בטוח שאני יכול למצוא את המודל. אני בטוח שתוכל למצוא וגם לקנות את זה, כי זה נראה לי כמו טלפון מאוד יפה. אני חושב כולם צריכים לקנות מוצרי LG אחרי עשר את זה. וגם את השעון סמארטוואץ' של LG. שלא ידעתי שקיים, עד שראיתי את הטריילר ועשה את זה, שכבר מוה הייתה. לא משנה, הלאה. הוא מגיע לשם. רגע, הוא זורק את הטלפון קצת בעוצמה על ה... כן, שמעני, נזרוק אותו חזרה למושב שלו. והטלפון, בניגוד למה שטלפון בדרך כלל עושה כשזורקים אותו חזרה, שזה או שהוא כלום, או שהוא... נשבר. נשבר וזהו. הווייז פשוט משתנה. הווייז פשוט משתנה ומוביל אותו לחיים אחרים אחרת. אני מגיע לשתם הווייז ואתם כזה משקשקים את הטלפון, אני רוצה להגיע למקום אחר, וזה כזה, אוקיי. אוקיי, הנה חזרנו חתולים אחרת. היו עושים את זה פעם עם שפל, אני זוכר שהיו עושים את זה, אבל אני אוכל איזה רעיון טוב בשביל הווייז לעשות את זה. זה בקושי רעיון טוב בשביל שפל. לא, כן, אז הוא מגיע לחנות החתולים המחושפת של זוכה האוסקר קריסטופר ווקן. כן. קריסטופר ווקן, אני פן פיורי טיים, אני חושב שהוא משחק באותה דמות ששחק בקליק. בקליק, אם אתם זוכרים, ואם אתם זוכרים, אז תתביישו על עצמכם. אבל בקליק, אדם סנדלר הוא גם איש לא משקיע מספיק זמן במשפחה שלו, יותר אכפת לו מהעבודה, והוא רוצה לקנות שלט אוניברסלי, וקריסטופר ווקן מוכר לו שלט, אבל השלט שולט בעצם על כל היקום, ככה יכול להעט אנשים, להריץ אותם בכל הדברים משעשיים שקורים בסדר הזה. מאוד מצחיק, מאוד מצחיק. והטוויסט של הסרט הזה שקריסטופר ווקן הוא מלאך המוות בסרט הזה. זה הטוויסט. אז אני חושב שפה זה בערך אותו דבר, הוא גם, הוא עדיין כאילו בקטגוריה הזאת של איש קסום שמעביר לקחים לגברים לבנים לגבי המשפחה שלהם. לדעתי הוא פשוט סטנד יוזר שיש לו את הסטנד קולה קאט. מה? זו בדיחה מאוד ספציפית. אוקיי, נמחוק אותה. זה יצחיק מישהו אחד אולי. יופי. זה יהיה טוב. יהיה טוב. אז קריסטופר ווקן מוכר, אז הוא בא לקנות חתול, ושם אנחנו רואים את השורה מעולה מהטריילרים, שהוא בא אליו, תום, קווין ספייסי בא אליו ואומר לו כאילו, קריסטופר ווקן אומר לו, I know your face! והוא אומר לו, כן, אני די מפורסם, אני תום ברנד, יש לי את הבניין הזה. ואז הוא אומר את אחד הציטוטים שלא כתבתי. Oh yeah, I know your face. I use you in the paper. I use it in my poopy box. I see you all the time. עכשיו, איך שהוא אמר את זה, היה בזה משהו פואטי. משהו מאוד פואטי. כזה זה פואטי, הוא סרקה מאוד. כן, הוא אמר... עכשיו, זה היה בטריילר. פופי בוקס. הטריילר זה, הטריילר היה בטריילר. אז הטריילר ועוד פעמיים בסרט, זה סך הכל שלוש פעמים שאני ויונתן שמענו אותו אומר, פופי בוקס. אחר כך הוא אומר את זה עוד פעם. כן, אני רוצה להגיד את זה אבל יותר, אני חושב. כן, אני חושב שכל... זה מה שהשגנו מזה, שקריסטופר ווקן יש לו כישרון להפוך את המילה פופי בוקס, זה משהו מדהים. כן, אם כל סצנה הוא היה אומר פופי בוקס על משהו, אז זה היה החלטה. מה פופי? ואני לא מבין אם הוא מתכוון כאילו לקופסה, בסופו של דבר אני מניח שהוא מתכוון לקופסה של החתולים. אני חושב שזה כמה הגיוני מאוד שהוא מתכוון לשירותים שלו, והוא פשוט, I call my toddler the poopy box. אני לא מוכר את החתול, ואז הוא אומר כזה, oh, this cat here, this cat, משהו הולך לקרות לך, והוא גם מתפלט לי כזה, fuck you, אני אביא את החתול, אני הולך חזרה, לא, אוקיי, ספציפית, הוא אומר לו,
הוא מקבל שיחת טלפון ואומר לו, אל תענה לטלפון, אתה לא תהיה מרוצה מהשיחה הזאת. ואז הוא עונה בכל זאת. פאק יו. ובר שזה מישהו שעובד במשרד שלו, קוראים לו איין אני חושב, והוא... גם אם לא, מעכשיו קוראים לו איין. והוא חתול. לא, הוא לא חתול. הוא בן אדם. הוא בן אדם, כן. והוא אומר לו... הם בדיוק גילו שהחבר'ה בשיקגו עומדים לבנות מגדל יותר גבוה. כי זה מה שהכי חשוב, זה המגדל הגבוה. כמה שהמגדל הגבוה. כסף. לא, מכפר מכסף. במקום להמשיך למסיבת יום הולדת של הבת שלו, הוא הולך בדיוק למקום שהבחור הזה אמר בקצה של המגדל. כן. כדי שהוא יוכל להגיד לו, היי, אני אומר, בוא נבנה אנטנה, ואז זה גדול יותר. פאק יו, אני לא הולך לבנות אנטנה, למה הבאנו לי פה? אני הולך מפה, אתה מפוטר. ואז פוגע ברק, מעיף אותו מהגג. מעיף אותו מהגג. הסצנה קצת דומה האמת היא לסרט אחר של כריסטופר ווקן שקשור לחתולים, Batman Returns, שמישל פייפר נופלת מהמניה והופכת להיות קטוומן, אני לא חושב שזה בכוונה. אני חושב שזה כן בכוונה. אז הוא כזה תלוי מהקצה של הבניין, והוא כזה, היי איין תציל אותי, והוא כזה. ואז זה סצנה נהיה נורא מרסינית, כי יש קשם מברקים שרואים את הפרצוף של איין כזה ו... Long live the king. כן, זה מה שהוא אומר, זה מוזר, נורא שהוא אומר את זה. ואז גם הוא הופך לאריה. אריה! שזה סוג של חתול. לא, אז הוא אומר כזה, אתה הולך לפטר אותי? הוא אומר, לא, לא, איין, היי, תציל אותי, והוא כזה, והוא פשוט נותן לו למות, סוג, פשוט, כן. הוא נהיה הווילן של הסרט, פתאום. זה לא היה ברור לפני זה שהוא יבין. אני כן מרוצה מזה שהוא לא פיזית בעט אותו למטה, אבל הוא כן פשוט הלך. נכון, נכון. נתן לו ליפול מעצמו. נכון. אז הוא מתרסק אבל לכמה קומה למטה, כן, לא כאילו, מגיע לקומה אחרת, לא כל הדרך. ואז הוא עכשיו בתור החתול. כן, וזהו, הוא הפך לחתול. אגב, המשפחה שחושבת שהוא בתרדמת, אבל בעצם הוא בתור החתול שהם... הוא באמת בתרדמת, אבל הוא גם בתור החתול. גם בתור החתול. אז הם לוקחים לחתול, ועכשיו זה הבת שלו, יש להם לחתול, וזה הזמות שלהם להתחבר מחדש, שזה היה לקח שכולם צריכים ללמוד בסדר זה. אכפת לכם לקפוץ קצת קדימה, כי יש לי פה משהו להגיד על החוקיות של עולם החתולים הזה. אוקיי, בעיקרון, כדי להפוך לחתול, אתה צריך שכריסטופר ווקן יגיד לך, אל תענה לשיחה הזאת, אתה לא תאהב את מה שיגידו לך שם, ואז להיפגע בתאונה, כמעט למות, להיכנס לבית חולים, ותוך כדי זה, הנשמה שלך נכנסת לחתול, והדרך היחידה לצאת מזה, זה שהחתול מת. כי תכלס, זה נכון. זה מה שקרה. הוא נפל מבניין מהבניין הענק בתור חתול. ספוילר, בסוף הסרט החתול נופל מבניין. כן. אבל אז הוא שורד כי הוא חתול. יש לו עוד נשמה. לא, לא, הוא אמר, הוא השתמש כבר ב8. נכון, יש לו עוד אחת אחרונה. בגלל זה הסרט נקרא 9 lives. כן, למרות ש... has nothing to do with it. There's exactly one life. כן. כן, וגם... אז כריסטופר ווקן בא לבית חולים והוא מסביר לו כאילו מה לעשות. כריסטופר ווקן הוא היחידי שיכול לתקשר עם החתולים. כן, כי הוא קט וויספר. כן. הוא מסביר לו, צריך להיות שם של המשפחה שלך ובלה בלה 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 בלה. ואנחנו רואים הרבה סרט שלא יוצא למשפחה. שאנחנו מבקשים את אשתו לשעבר והבת שלה שהם... The bitch. שז... כן, הם כאילו... הם רעות. כן. לא צריכים. כאילו קלאסיקלי בד. כאילו רעות בקטע של... כזה lazily written bad. אחד מהחמישה כותבים לא התאמץ לכתוב אותם. וכל השאר לא ניסו בכלל. לא ניסו בכלל. כן, זה העבודה שלו. אוקיי, גרג, אתה תכתוב את האשתו לשעבר ואת הבת שלה. אוקיי. עד מתי? יש לך חודשיים. אני אעשה את זה מחר. אוקיי. ויש הרבה אי-הבנות משעשעות. משעשעות. זה קצת הגזמה. הנה פרט מקשר לסרט הזה מ-IMDb. לפי IMDb, 70% מהסרט הזה הוא CGI. מה זה אומר ש-70% מהסרט הוא CGI? לא יודע, 70% ממנו הוא CGI. כאילו, אתה אומר לי, אבטר זה 70% CGI. זה הגיוני. אוקיי, בסדר. אפשרי, אני לא ספרתי כמה סצנות הן מצולמות וכמה CGI. בסרט הזה רובו מתרחש בעולם האמיתי שלנו. ה-CGI העיקרי זה החתול. כן. צד שני, החתול הרבה בסרט. כן. והוא הרבה מאוד ממנו CGI. באופן מאוד ברור. מאוד ברור. לא, לא, זה היה מאוד מציאותי. חשבתי שהוא עושה קיבוץ מיכה וגוע חר הזה. אגב, בסוף הבדיחה שרצית לא הייתה. או, כן. הנה, החשבה הכי גדולה. שראינו את הטריילר, היה שם בדיחה שבו החתול נופל. כן. והבן של קווין ספייסי אומר,
לא, אשתו של קווין ספייסי, ג'ניפר גארנר, אומרת כאילו, אתה חושב שעושים בדיקות מוח לחתולים? והבן של קווין ספייסי אומר, what, like a cat scan? ואמרתי, או, לא בדיחה טובה, כל כך טובה שנכנסה לטריילר. חמישה כותבים על הבריקו, ובסוף זה לא נהיה בטריילר, לא בסרט אפילו, זה רק בטריילר. זה כן, זה כדי לעבור לנו, כי הם אמרו, הגידו כאילו, וואו, זה טריילר, היה בדיחה כל כך מצחיקה בטריילר, בוא נלך לסרט לראות זה, ואז בסרט אין בדיחה מצחיקה כמו בדיחה בגלל הקאט סקן. כן. אז כן, הבת נקשרת לחתול בצורה שאף פעם נקשרה לאבא שלה, כי הוא היה אבא חרה. ג'ניפר גארנר מתאהבת בחתול בצורה שאף פעם לא התאהבה באבא שלה. יש הרבה מתח מיני בין הבן החתול הזה. אני חושב שזה משהו שאתה דמיינת, אבל... כן, יש את הסרט הזאת, שגידו שהוא בא כזה, אומר כזה, come here baby, let's get this pussy and some pussy. Oh god, that's... לא, yes. אתה זוכר שהוא אמר את זה? קווין ספייסי? כן, קווין ספייסי אמר את זה. כן, זה מוזר. זה מוזר, שמו זה בצד זה. וביטאו על הבדיחה של ההרדרסינג. אוקיי, אני חייב להגיד אבל ש... זה סרט ילדים, אתה חושב? כן, הייתי אומר. זה סרט זה אף אחד. בוא נדבר, זה סרט זה אף אחד. אוקיי, ברמה עקרונית זה לא סרט בשביל בני אדם, זה סרט בשביל חתולים. It's made by cats, for cats. בריס, החתול של ברי סונפלד כתב ביים לסרט הזה. הסוד של ברי הוא חתול. ברי סונפלד הוא חתול? אוי, זה כל כך הגיוני, זה מסביר כל כך הרבה. הוא חתול. אה, בגלל זה הוא שם את... הוא חתול מאוד מוכשר. מאוד מוכשר. יחסית לחתול... אפילו כי הוא Man in Black 2 הוא נראה טוב. כן, לא, אפילו, אוקיי, תקשיב, אפילו היה אתה בשלב סיום בדיחה שהוא ניסה לכתוב משהו וזה לא יצא כי הוא חתול, ואז הוא אמר, it's not bad for a cat. וזה ברי סונפלד מדבר עלינו, הוא אומר, היי, קבלו אותי בתור החתול שאני. אני במאי חתול, ועשיתי שני סרטים טובים. כן. זה יותר מרוב הבמאים הלא חתולים. כן, אוקיי. מה רציתי להגיד על זה? אז כן, הסרט... סוג של סרט הכל המשפחה או משהו כזה, אבל אני חושב שכאילו מישהו, איזשהו, איזה כאילו מישהו בא יודע כזה, אוקיי, אוקיי, אז יש לנו פה את החתולים בשביל ילדים, וזה מאוד מאוד נחבר, אבל מה עם משהו בשביל ההורים, מה עם משהו בשביל זה, מה עם, בוא נשיג הרבה מאוד סרטים של רגליים מג'ניפר גארנר, בוא נדביש את הגומה מפיג'מות קצרות כאלה עם כזה מחציות, בוא נראה אותה רודף דוחי החתול, והיא כזה רודף דוחי הרצפה, והיא כזה, בוא נחתול רע, בוא נעור, כן, זה מה שנעשה. כן, זה לא קורה כל כך הרבה, אבל יותר ממה שהיית מצפה מסרט על חתול. כן. אולי? והסרט סקס מיני ממש. כן. הנה משהו מעניין. אז הסיפור המפורסם על גארפילד זה שביל מרי הסכים לעשות את גארפילד רק בגלל שהכותב של גארפילד, הסרט, קראו לו איתן כהן, והוא חשב שזה איתן כהן מהאחים כהן. אז, וזה הסיבה שהוא עושה גארפילד, התברר שזה בסוף איתן כהן אחר. זה הסיפור המפורסם. כן. עכשיו, במקרה הזה, ברי סונפלד באמת עבד עם האחים כהן, כמה מהסרטים הטובים שלהם. והוא באמת עשה לסרט זה. זה לא טעות, זה לא כאילו, אוי, חשבי שזה ברי סונפלד של האחים כהן, איזה טיפשות. לא, זה באמת ברי סונפלד. אבל, זה שיט. וקווין ספייסי היה כזה, כן, אני אעשה את זה, פאק איט. אין לו אפילו את התירוץ של מרי. אני אגיד לך מה כן יש לו. כסף. Money in the bank. Money in the bank. Cash money. Cash money. Ain't nothing funny. זה מה שהחברה Firebrand עושה. כן, נכון. אז הסרט, אז כל הסרט, האיון הזה, הוא מנסה להשתלט על החברה. ואנשים כאילו לא יודעים מה לעשות. אבל המזל שהבן של... של קווין ספייסי, מנשואיו הקודמים. נכון. הוא עובד בחברה. הוא עובד בחברה, והוא מנסה להציל את החברה. והוא מגלה איזה חוזה. שלא ממש ברור. כן, לא ברור מה כתוב. זה אותו חוזה, אני חושב, שריקו מצא בג'מן הולוגרם, שפשוט חוזה שאומר, החברה שלי בעצם. כן, פחות או יותר. ואז הנבל כזה, אוף, יש חוזה! אוי, זה מסכן את כל התוכניות. טוב, בסדר. אם כי אני חייב לתת לסרט הזה קרדיט איפה שג'יימן הולוגרם לא היה. הסרט הזה didn't try to set up a sequel. כן, צודק. וזה תמיד עדיף. סרט גרוע שמנסה גם להכין סיקוויל זה... בוא נגיע לזה לסוף. זה משהו עצום. אז בסופו של דבר זה מגיע לזה שסטיבן אמל, רובי אמל, הוא הבן דוד של סטיבן אמל, אירו, הוא משחק בסרט הזה בתור הבן של קווין ספייסי. דייוויד ברנד. כן, נכון. בסרט. אז הוא מנסה איכשהו להציל את החברה, בסוף מגיעים מסוג של ייאוש כזה.
הם חושבים שקמי ספייסי הולך לא יוצא מהתרדמת, הם חושבים שאילן הולך להשתלט על החברה, ואז סטיבן אומר, אז הבן של קמי ספייסי, דיוויד, הוא בא לבקר את קמי ספייסי בבית חולים, ובאותו זמן, איך, או לא, זה קורה לי אחר כך, לא, אוקיי, אני מבלבל, אז קווין, אז הבת של קווין ספייסי לוקחת את החתול חזרה למר פרקינס, שגם הופיע קודם בסרט. הוא גרם לו לבוא, קווין ספייסי גרם להם להתקשר אליו כי הוא רוצה שהוא יעזור לו, כלומר, והוא אומר, I'm not gonna help you, you gotta figure it out for yourself. אבל הוא יהיה מלב באיזה שהוא יעשה ש... לחתוך אותה ביצים, איך קוראים לזה לחתולים? לסרס? לסרס, לסרס אותו, כן. והוא גאה כזה, If you don't poop in the pooping box, we're gonna have to get you fixed. והשנינו היינו כזה, וואוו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  והם רוקדים איזשהו ריקוד, והוא מבינה שזה אבא שלה, וחוזרים לבית חולים. ואז היא כאילו מנסה לשכנע את אבא של זה, ואז יש... או, רגע, אני רוצה להגיד, בדרך לחנות של כריסטופר ווקן, בשעה ושש דקות של הסרט, יותר משני שעה של הסרט הזה, מציגים אותו עובדה שחתולים אחרים מדברים. בחתולית, אבל מדברים. כן, וקווין בייסיק הוא מבין אותם חתולים אחרים כדי, מה קורה? שתחזור לפה, מיהו. אבל... פה עולה גם שאלה, האם זה חתולים אחרים? או אנשים שנתקעו לנצח בתור חתולים? זה מה שאני חושב, אני חושב שזה אנשים שנתקעו לנצח בתור חתולים. וזה, המשפחות שלהם פשוט... התמודדו? כן. זה עצוב. אבל הסרט פשוט, כמו ש... כמו שהסרט לימד לנו את זה בסצנה הראשונה. הסצנה הראשונה של הסרט, מישהי מדברת על הבן שלה שמת, בואו נמשיך, למי אכפת. זה הופך לחתול. כן, מצחיק. חתול. כן, אז איך חוזרת לבית חולים עם קווין ספייסי? זה בעיקרון של הסרט. חדול! חדול! מצחיק. חדול. אז הם... אז הם חוזרים לבית חולים, והבן של קווין ספייסי, הוא כזה, הוא אומר כזה, אבא, אני מצטער שהחזבתי אותך, וזה... הנה, הם עושים את הטקס של הפתיחה של הבניין החדש, ואני הולך לקפוץ מהבניין. וכזה, וואט? זה, out of left field, כאילו, אוקיי, אבא, אני הולך להתאבד, הפסול הילדים הזה, peace out, ביי, מקווה שזה לא חתול. הוא לא אומר. זה היה די מוזר, אני ממש מקווה שאתה לא חתול. או, זה אירוני, הוא כן חתול, טרגדיה. ומתברר בסוף, אז הוא הולך בתור חתול, נסות להציל את הבן שלו, אבל מתברר שהוא לא בא ללך להתאבד, הוא פשוט הולך לצעות צניחה חופשית מהבניין. עם מצנח, יש להם מצנח. אז החתול קופץ אחריו, ומת, אני מניח, כן. שזה מס... החתול, קווין ספייסי, תופס חבל שמשום מה היה שם, שש מהם, בצבעים שונים, לא יודע. למה הוא... הוא נסה להציל אותו עם החבל. כן, הוא רוצה לקשור עליו את החבל. לא עוזר. לא, כי הוא... ואז החתול מת. אתה יודע למה זה לא עוזר? כי זה טיפשי. לא, כי קופצים בעלי משקל שונה. יש לי תחושה שאתה הולך לעשות פה שיעור פיזיקה, אבל אני לא מרוצה מזה. חופצים בעלי משקל שונה. מיכל, מחיתי לחנך אותי. נופלים באותה מהירות. באותה מהירות, אוקיי, יופי, מעולה. אז אין שום סיכוי שאתה יכול לקפוץ אחרי מישהו כשהוא נופל. הוא עשה את זה. אבל הוא פשוט המשיך ליפול. זה עניין של אירודינמיות, אבל לא משנה. כן, אבל הם היו באותה רמה בסופו של דבר, הם היו באותו גובה. כן, ואז הוא המשיך ליפול עוד יותר, כי הוא פתח המצנח. אוקיי. אז החתול מת, אז בעצם, רגע, בעצם כל הסרט הזה, קווין ספייסי לא יצליח לנסות להתחבר למשפחה שלו, פשוט יצליח לנסות למות, כי הוא בתור החתול פשוט היה יכול להידרס, ואז הוא היה חוזר לגוף שלו. או שהוא צריך גם להתחבר למשפחה. וגם למות. וגם למות. אוקיי, אז החתול מת, רואים אותו, זה קטע גמור על גרפי, רואים פשוט גופה של חתול על המדרכם, כזה דם. זה נראה ממש כמו בסוף של וואטשמן, שהוא פוצץ את רושח, כאילו בשלג, וזה כזה מגיל ממש. או, נורא. אז לא, אוקיי, לא עושים את זה בכלל. פשוט מתעלמים מזה שנפל החתול ברקע. אה, מכפת. ואז הוא אומר, היי, מצא את החוזה הקסום הזה שאומר שהחברה שלי, אתה מפותר, החברה שלי, ואז הם מתקשרים אליו, או מה, אבא שלי חי, איזה כיף. אוקיי, זה בכלל לא רלוונטי החוזה, בגלל שאבא שלי חי. כן, כן, הכל ניצל, והם מאמצים מחדש את החתול, והכל טוב, והאיש הרע של הסרט הופך גם הוא להיות חתול, באותה דרך שכריסטופר ווקן, באותה דרך שקווין ספייסי נהיה חתול. By way of כריסטופר ווקן. כן, הוא הולך, כריסטופר ווקן אומר, I don't answer that phone call. הוא אומר, fuck you, וזה, ואז הוא נדרס, הופך להיות חתול. כן. וכנראה לא חוזר מלהיות חתול. כן, ויש שיוב של השורה, חזרה מחדש, שורה שהייתה בטריילר,
שבה הוא, הוא אומר, but I hate cats. וכזה הוא אומר, that's what makes it so perfect. פרפקט. פרפקט. זה מה שהוא צריך. זהו. זה היה הופך לסרט טוב. זה מה שמספסנו. זה היה הופך לסרט טוב. זה מה שהיה, כן. חמישה כותבים לא חשבו על זה. לא חשבו על זה. לא חשבו להגיד, פרפקט. נכון, נורא, נורא. ואם כבר מדברים על דרכים, גם היה טוב אם זה היה, במקום כריסטופר ווקן, הלי ברי. כן. אם מדברים על דרכים להפוך לסרט, רגע, לא, זה לא נורא, אז תעשו את זה. מעולה, לא מעולה. אם מדברים על דרכים להפוך לסרט זה טוב, איך אתה היית עושה את זה? אני רוצה שקודם כל נדבר על דרכים מופשטות אחרות לעשות את זה, ואז נגיע לדרך שבה אנחנו תמיד מציעים לעשות את זה. אוקיי, בסדר. כי אני חושב שדרך מעניינת הייתה לעשות את זה, זה אם קווין ספייסי היה משחק את החתול בתור הדמות שלו מ-House of Cards. כן, אם זה פשוט היה... החתול היה מסתובב למצלמה פתאום היה כזה. מיהו. עכשיו, נקשב עלי חברים, בטקסס היה לנו אמרה, טונה ומשהו כזה, שאם לא אכפת לכם, אני הולך ללקק את הביצים שלי קצת, בזמן שזה, ואז אני הולך משהו, לא יודע, לא ראיתי סדרה שלי, אבל אני יודע שהוא מדבר למצלמה במונולוג דרומי כזה. אני חושב שהסרט הזה היה יותר טוב. לא היה מספיק בדיחות, אני מופתע באמת שלא היה בדיחות על ללקק את הביצים שלך, אני הייתי בטוח שזה יהיה שם. הוא רוצה לעשות סרט קלאסי. הוא רוצה לעשות קלאסי. הוא לא רוצה שזה יהיה כאילו... כן. קרס. אני... הוא רוצה שזה יהיה פוגעני. הוא רוצה שזה יהיה... אני חושב... אוקיי, זה יצא אמיתית. פופי בוקס. הוא רוצה שזה יהיה פופי בוקס, אוקיי? הדרך הכי טובה לשפר את הסרט הזה... כן. היה לפטר חמישה מתוך החמישה כותבים... אוקיי. ולזכור כותב אחד... ש... יודע לא... יודע לכתוב... כן. שזה יהיה מצחיק. אוקיי. זה הצעה מאוד טובה, מיכאל. לכתוב... לזכור כותב טוב. Failing that. The failing that. הנה הזמן לשובה של הפינה ההובה שלנו. איך ניקולס קייג' היה משפר לסרט הזה. כפי שכולם יודעים, ניקולס קייג' הוא השחקן הכי טוב בכל הזמנים, ומשפר כל סרט שנמצא בו רק בהיותו בסרט הזה. ולכן אנחנו שואלים את השאלה, איזה תפקיד ניקולס קייג' היה משחק בסרט. ניקולס קייג' כשהוא בסרט טוב הוא הופך אותו לסרט מעולה, וכשהוא סרט רע הוא הופך אותו לסרט כיף בכל זאת. כן. אז איזה תפקיד נותן ניקולס קייג'? עכשיו ההצעה הברורה היא החדול. כן, אבל, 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 אני חושב שדווקא זה, אם זה לא קווין ספייסי הופך לחתול, כן. זה פשוט לא אותו סרט. לא אז זה הופך את זה לסרט אחר לגמרי, וזה לא מה שאני רוצה. זה. אני חושב שהתשובה האולי, אולי פחות ברורה, כן. אבל יותר אפקטיבית, זה אשתו לשעבר. אשתו. הביצ'ית. חזרנו, חזרנו לכמה גרוע זה יכול להיות, חבר'ה. זה, אוקיי, כי אשתו לשעבר, כן. היא פשוט, היא לא עשתה את זה עד הסוף. לא, היא לא הלכה את זה עד הסוף. היא לא הייתה all the way. כן, הייתה צריכה להיות יותר טובה. ואם זה היה ניקולס קייג', זה היה כאילו all the way. אם יש מישהו שאתה סומך עליו, כן. לקחת את התפקיד עד הסוף, ואז עוד קצת, כן. זה ניקולס קייג'. הוא יעשה את זה טוב. ואתה עכשיו בשורה של המסר את זה, אבל אני לא מצליח פשוט. זהו, אבל אם ניקולס קייג' היה אומר את השורות האלה, היית זוכר את זה. אוקיי, אני זוכר שורה. בהתחלה עם כזה חותכים מוגלת עם הולדת בשביל הבת, ואז היא אומרת, בואי נשמור קצת לאבא, ואז היא אומרת, You're putting in the fridge next to last year's slice, well, I'm just saying, כן, אבל אם זה היה ניקולס קייג', זה פשוט היה כל כך טוב, זה היה שורת יוני. אני חושב שגם כריסטופר ווקן אי אפשר להחליט בסדר על זה, הוא חם בנימון. כן, לא, כריסטופר ווקן עושה... אבל הייתי רוצה לשמוע ניקולס קייג' אומר פופי בוקס. יכול להיות. למען האמת, ניקולס קייג', אם אתה מקשיב לזה, ואני בטוח שאתה מקשיב לזה, תשלח לנו הקלטה שלך אומר פופי בוקס. פופי בוקס. בבקשה. אוקיי, אבל עכשיו... POOPY Box. BOX. Z. אני רוצה לדבר על עוד סצנה מסר, נזכרתי פשוט עכשיו. אוקיי. אז שקווין ספייסי בתור חתול מנסה לעצור את הבן שלו מלהתאבד. כן. אז הוא נכנס לבניין ויש שם שני שומרים שרואים סרטון שלו באופן מוזר, רואים סרטון של החתול הזה. כן. שמישהו ידע לאינדרנט. זה לא פעם ראשונה שזה קורה. לא, זה קורה כמה פעמים. מספר פעמים. אנשים רואים סרטונים של החתול, של דברים, של סצנות מהסרט הזה. בדיוק בזווית שבה הם צולמו בסרט. כן, ברי סונפלד בעצמו ידע את זה, חשבון היוטיוב שלו. זהו, שנינו שאלנו, מי צילם את כל הדברים האלה? כאילו, מי היה שם כשהוא התגנב למכונית של אשתו וירד מהבניין? או שהוא קפץ על אשתו לשעבר. מי צילם את כל הדברים האלה? Who was there? כן, שאלה טובה. אז שם יש שני שומרים שרואים לסרטון הזה. אחד מהם הוא הדמות הכי טובה בסרט. כן. זה קלאסיק הזה של הוליווד כזה, אנחנו צריכים מישהו מצחיק. בואו פשוט, let's get some black guy and he can talk like a black guy. That'll be funny.
זה גם מה שהם ניסו לעשות ב-Saving Christmas, רק שהם לקחו white guy לעשות את ה-black guy. never mind, סרט אחר. אז הוא בא אליו, אז הם כזה רואים את החתול, והם כזה אומרים, או, שנקרא ל-Animal Control, והוא אומר, לא אחי, יש לנו טייזר. אז הוא בא לחשמל את החתול הזה עם טייזר, כי הוא שומר, זה מה שהם עושים. והשני מצלם. השני מצלם, והם אומרים כזה, או, זה יכול להיות כזה קליפ ויראלי. איזה מיני קליפ ויראלי זה יהיה? זה קליפ ויראלי של התעללות, כאילו, אני מניח שזה ויראלי, אבל אתם לא הולכים על איזשהו, אתם לא הולכים על כוכבי יוטיוב לזה, אתם הולכים על אנשים סנועים של התעללות מחתול. כן, אתם... או, זה יכול להיות כזה ויראלי. איפשהו בין פוליס ברוטליטי לסרטונים של אייסיס, זה דברים מצליחים, אנשים רואים את זה, אבל... אני לא חושב שיוטיוב ישלמו לכם כסף, זה כל מה שאני אומר. אני לא חושב שתגיעו לג'ימי קימל עם הסרטון הזה. כן. זה כל מה שאני אומר. שור. שזה השאיפה של כולנו, להגיע לג'ימי קימל עם סרטון ויראלי שעשינו. כן, זה הסיבה שאנחנו עושים את הפודקאסט הזה. אבל חזרה, נכון, או, ג'ימי, תקשיב, ניקולס. ג'ימי, אתה כבר מקשיב, ג'ימי. ניקולס, תן לג'ימי להקשיב, תגיד לו, היי, תקשיב. כן, אתה מכיר אותו. כן. יש לך את הטלפון שלו, אתה מדבר איתו כל לילה. כן, anyway, לפינה הבאה שלנו, הפינה השנייה שלנו בתוכנית. היי ג'ימי. כן, שמעתי. הפינה הבאה שלנו בתוכנית, סרט המשך. כמה קרוב זה יכול להיות? 2 אלקטריק בוגלו? אלה בוגלו. 2 אלקטריק בוגלו, כי אנחנו גם בעונה השנייה. אין סרט המשך על סרט זה, אבל יכול להיות שיהיה. וטוב שכך. אני לא יודע, תמיד יכול להיות שיהיה. זה מעניין, האמת היא לא בדקנו כמה הרוויח כסף סרט זה. הוא אפילו לא הפסיד כסף, הוא עולה 30 מיליון, הוא עולה 30 מיליון והרוויח 44 מיליון. יפה, זה די זול. אבל הוא קיבל ביקורות לא. אני בטוח שמיליון, לפחות כאילו 2-3 מיליון מתוך זה, זה קווין ספייסי? קווין ספייסי. שהיה עבודה די קלה, רוב העבודה שלו. הוא הגיע לו אולי 3 ימים אצלנו. כן, אבל כל השאר פשוט יושב לספם, אוכל דונלדס ואומר שורות של חתול. כן. I'm a cat, seriously. I'm not a cat, I am a human. כן. והסרט אבל קיבל ביקורות מאוד גרועות, אנחנו צריכים לציין את זה. כולל זאת. כן, הוא השיג 11% ברוטן טומטוס. זה נמוך. נמוך למדי. במטה קריטיק, 11 מתוך 100 גם, זה מעניין. כן, זה, כן, הוא, הרבה אנשים קראו אחד מהסרטים הגרועים של השנה, וכן. איזו שנה? 2016. אוקיי. כי תהיתי, כי אני לא בטוח. כי אם זה היה אחד הסרטים הגרועים של 2017, זה אומר שהם יודעים את כל הסרטים הגרועים שעומדים לצאת ב-2017. לא, אבל כאילו, מה עם בטמן נגד סופרמן? זה היה 2016, לא? כן, אבל יש אנשים שטענו שזה טוב מאיזושהי סיבה? כן. אוקיי, חזרה I disowned some of them. חזרה לפינה שלנו. מה יהיה סרט המשך? אם יעשו סרט המשך. עכשיו, כמובן, הסרט נגמר בזה שהאיש העסקים המרושע, וילן, הופך להיות חתול. קריסטוף ווקן אומר, I don't know how you're gonna get out of this. אז אנחנו צריכים לראות איך הוא יוצא מזה. כן. מה הוא צריך לעשות בשביל זה? אולי הוא צריך, אולי גם לא יש משפחה שצריך, שהוא לא שם לב אליהם. אולי הוא צריך לחפר על איך שהוא ניסה להרוג את הבוס שלו. לא יודע. אוקיי. משהו כזה. לי... יש לה עניין יותר מוצח לסרט המשך. סרט נקרא One More Life. One More Life. וזה סרט על אשתו לשעבר של קווין ספייסי, של מיסטר ברנד, אני לא זוכר שם, טום ברנד. ועל איך שהיא כמעט מתה, ואז הופכת לכלב. זה כלבה יותר, כמו, am I right? Oh, high five! אני כבר שמרו את זה למיקרופון. אולי. אבל, ואז זה כאילו, זה גם נותן לו טוויסט, כי עכשיו זה לא חתול, זה כלב או כלבה. אוקיי, okay, זה טוויסט. וגם, זה מתקשר לעלילה. כן. Okay. כאילו, זה, אפשר להחזיר את כל הדמיות. כן, ועכשיו היא צריכה לטפל בבת הביצ'ית שלה. כן, ולהתחבר איתה. ובבן הגדול שלה. וגם, בו זמנית, להתחבר אליהן okay. יותר. וגם... ללמוד לחנך אותם טוב יותר. כי הבת שלה היא בן אדם נורא. כן. ולסרט זה יהיה 10 כותבים. תכפיל את המספר כותבים. Double the writers. Double the writers. Fire the writers. Hire 10 more. כן, זה הפתרון. זה הפתרון הטוב לזה. אז כן, זה הפרק הראשון שלנו חזרה. כמו שאמרנו, שבוע הבא אני אגיע לכם בפרק שלנו את Dragon Ball Evolution. סרט נפלא. וכן, הולך להיות עוד הרבה כיף בעונה הזאת. הולך להיות... אורחים, הולך להיות כיף, הולך להיות כיף. לא משנה, נגיד באמת, הולך להיות כיף, אוקיי? יהיה כיף, יהיה כיף. בואו נעשה קצת פלאגז התוכנית. אפשר למצוא אותה בגיקסטר. או, הודעה בקשר לאייטיונס. בגלל איזה שווה, בגלל שבזמן שלא ראינו, אתר אייקסט קרס לחלוטין, אי אפשר להוריד את הפרקים הישנים שלנו מאייטיונס. אנחנו עובדים אבל להחזיר אותם לשם. בינתיים אפשר להקשיב להם ביוטיוב, אפשר להקשיב להם, אני חושב, כן, אפשר להקשיב להם ביוטיוב.
יכול להיות, אני לא יודע בקשר לזה, אבל בכל מקרה אפשר להקשיב לכולם ביוטיוב, ואת כל הזה ביוטיוב אפשר למצוא בגיקסטר.co.il, זה האתר שלנו. אנחנו עובדים להשיג את הסרטים החדשה, מחדש, חזרה. גם ב-RSS. גם ב-RSS אפשר למצוא אותם. אנחנו עובדים להחזיר אותם, אנחנו נחזיר אותם איכשהו, אבל בינתיים, תנו מהבאג הזה, ואנחנו נעבוד עוד. בכל מקרה, גיקסטר זה האתר, את גיקסטר בטוויטר, יש לנו שם כתבות, ביקורות, קולנוע, כיף גדול, והפודקאסט הזה שחזר עכשיו. אני בפייסבוק, מיכאל לא בשום מקום, וכמו כן, מה עוד אני רוצה לציין, תעקבו אחריו מפייסבוק, אני מדבר שם על הופעות סטנדאפ שאני עושה, כל מיני דברים כיפים. יש לי עכשיו, מאז שתוכנית, יש לי תוכנית שבועית באתר חללית.tv, שזה אתר ערוץ אינטרנט טלוויזיה מגניב כזה, יש לי תוכנית שבועית שם כל שבוע כל חמישי ב8:30. התוכנית נקראת ועדת המעקב בלי יונתן מירן, זה 20 דקות של אקטואליה וצחוקים, אני משחק דמויות ואני מראה אחרי קומיקאים חברים שלי כמו תום אהרון, תומר פישמן, ירמי שיק בלום, טלתי רנגל. תראו, יש מלא מלא פרקים ביוטיוב ובעמוד פייסבוק של ועדת המעקב, שנקרא ועדת המעקב בלי יונתן מירן, ועדת רושמים עם ואב אחת. והכל, כל עדכונים וכל דברים האלה אפשר למצוא בפייסבוק שלי, ועדכונים על הפודקאסט יהיה גם כמובן בפייסבוק של גיקסטר, שזה פשוט גיקסטר בפייסבוק. וכן, זה נראה לי הכל. אתם יכולים גם, התארחתי בפודקאסט גיק אאוט לא מזמן, אתם יכולים להקשיב לי שם, מדבר כל מיני דברים גיקיים, ועושה חיקוי של ג'ורג' לוקאס. אני יכול לערמוד יוטיוב שלי, יש כמה דברים כיפים שם, שאתם חפשו יונתן מירן ביוטיוב, מדי מלא פלאט, וזהו, זה נראה לי זה. רגע, מיכאל, חשבתי עכשיו על משהו. זוכר שבעונה הקודמת היה לנו את ניקולס קייג' כלוא פה, בתוך כלוב? מה קרה לו באמת? אתה אכלת אותו? אני לא הייתי פה מאז. אוי, לא.